ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, והוא גם מרצה במשפט ציבורי בבר אילן. עבודת הדוקטורט שלו בעבר עסקה בנושא משמעותה החוקתית הראויה של ישראל כמדינת לאום יהודית, כך שהוא כן חקר את הנושא כבר מזה זמן, ומחקריו עוסקים בנושא הזה של זהותה של ישראל כמדינה לאום דמוקרטית, וגם בנושאים של הפרדת רשויות. ובבקשה, דוקטור אביעד בקשי. תודה. השאלה איננה אם ישראל צריכה בית משפט חזק, אלא השאלה אם היא צריכה בית משפט כל יכול. ובסופו של דבר אני חושב שמה שקורה בפרקטיקה הקיימת היום של בית משפט מול הכנסת, מול נבחרי הציבור, מול הממשלה, בסופו של דבר נוצר מצב שיש לנו בית משפט שקובע בעצמו את גבולות סמכותו. אין לנו הפעלה אפקטיבית של שלטי עצור, של בלמים מצידם של רשויות נבחרות ציבור, ולכן אני חושב שאם יחוקקו חוק התגברות זה יהיה שינוי מרענן במובן הזה שיחזור האיזון למערכת. לשם כך אני צריך לדעת, בעולם יש מנגנוני איזון, ומנגנון האיזון הראשון הוא חוקה. את הטקסט של החוקה מי שכותב אלו נבחרי ציבור. נבחרי ציבור הם אלה שמוסמכים לשנות אותה, וזה דבר שהוא בסיסי. אני חייב לומר, עד לפני חצי שנה היה גם בארץ מוסכם על כל מי שעוסק בוויכוח שאת החוקה עצמה מי שכותב אלו נבחרי הציבור. הטענה של ברק הייתה זה שנבחרי הציבור אכן כתבו לנו חוקה כשהם חוקקו את חוקי היסוד, זה שהם לא ידעו מזה והם קיבלו בסופו של דבר הודעה על כך 3.5 שנים באיחור ב-95. זו ביקורת, ביקורת שהייתה לי גם לפני כן, אבל אני חייב לומר שהסיפור הזה כבר נגמר, כי מאז קיץ 2017 הסיפור של הבג"ץ התקציב הדו-שנתי וגם פסק הדין מלפני יומיים בעניין חוק ההדחה אמנם קצת יותר ריסן, אבל בסופו של דבר נשאר על הדף הזה שבא ואומר שאנחנו בית המשפט גם קובעים על תיקון חוקתי בלתי חוקתי, ואנחנו נחליט מתי זה מתאים ומתי זה לא מתאים. בסופו של דבר אנחנו חיים במערכת משפטית שבית המשפט הכריז פה על חוקה. יש כמעט לכל מדינות העולם יש חוקה, אבל בכל המדינות שאני מכיר, אני מכיר את מרבית המדינות המערביות, כשהחוקה התקבלה, כולם ידעו שמצביעים על חוקה. לא נוצר מצב שאת החוקה מגלים לך למפרע באיחור. ויש מנגנון של שיטת מינוי שופטים, ברוב הדמוקרטיות המערביות, רוב מוחץ של הדמוקרטיות המערביות, שיטת מינוי השופטים, היא שיטת מינוי שנשענת על נבחרי הציבור. בארצות הברית זה הנשיא באישור הסנאט לאחר שימוע, בגרמניה הערכאה החוקתית זה בית משפט לחוקה, זה שני בתי הנבחרים, בונדסטאג, בונדסטראט, וכן הלאה. בסופו של דבר, באנגליה באמת, בבריטניה באמת זה לא כך, אבל היא הנותנת. בריטניה לא מעניקה לבית המשפט שלה את היכולת לפסול חוקים. אז המנגנון של הקשר בין ערכי הציבור, בין הרצון העם באופן כללי, נשמר גם על אחד על ידי חוקה, שתיים על ידי שיטת מינוי השופטים. ובישראל לא רק שבית המשפט הכריז על חוקה, הוא גם כותב אותה חדשות לבקרים, הוא יכול לתקן, הוא יכול להחליט שהוא מוסיף זכות. ב-2014, שנים אחרי שנים, יש לנו בחוק החרם שנכנס לנו לפחות ברמה של ביטול אקטיבי של חוק, אמירות היו כבר לפני כן, שחופש הביטוי בעצם זכות חוקתית. לא שיש לי משהו נגד הזכות לחופש הביטוי, אבל אני דן כרגע בשאלה מי הוא הגורם שקובע את החוקה. ולצד הצעת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אותו חבר הכנסת רובינשטיין הניח הצעת חוק יסוד חופש הביטוי, היא לא עברה. אז הכנסת היא זאת שקובעת את מגילת הזכויות? נבחרי הציבור קובעים אותה? או שבעצם בית המשפט קובע אותה? כל הרעיון של הזכויות הבלתי מינויות הוא בסופו של דבר הותרת העת בידי בית המשפט. המעגל נסגר בקיץ 2017 בצורה מעניינת, מעבר לתקציב הדו-שנתי שהוא הדרמטי ביותר, שזה הסמכות לבטל חוק יסוד גם, גם בפרשת מסדירה שלישית. כאשר מה אנחנו רואים שמה? שגם בהליך של החקיקה, בסופו של דבר בית המשפט יכול לעצור אותו, ומה שהכי מצחיק פה בסיפור האוקסימורון, זה שאם הייתי מפעיל את המבחנים של ההליך הנאות של מס דירה שלישית על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו,
היה קצת קשה בצורה הוגנת לבוא ולומר שהוא עובר את זה. זאת אומרת, סיטואציה שבה חברי כנסת מעטים נמצאים במליאה באחר הצהריים שגרתי, ככה מדינה מקבלת חוקה? זו הדרך? ספרתי בפרוטוקול 64 עמודי פרוטוקול בהכנת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו לקריאה שנייה ושלישית. את מה סדירה שלישית? מה אמרתי? להכנת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו והכנה לקריאה שנייה ושלישית 64 עמודי פרוטוקול. את חוק מס דירה שלישית בשלב הסופי שלו, השלב שבו הדיון היה כבר לא מספק, אחרי התיקון האחרון היו 240 עמודי פרוטוקול, אמנם לא בדיוק אותו יחס של עמודים אבל עדיין יותר. ולכן בסופו של דבר אני חושב שהמערכת בישראל איננה מאוזנת, וזה שהיא איננה מאוזנת לא נמדד בשאלה כמה פעמים בית משפט ביטל חוק. עד רבה, במקום שבו בית משפט מבטל הרבה פעמים חוקים, זה כנראה עדות לזה שיש איזשהו מערכת של איזונים, של כוחות פחות או יותר שווים, וכל אחד נכנס לסבב מדי פעם. לעומת זאת, במצב שבו יש לי שחקן אחד חזק מאוד, השחקן שמולו לא עושה כלום. חוץ במונחים מלחמתיים של מדינות, כן? אז חוץ מאיזה שיגעון של גיאורגיה לריב עם הענק הרוסי, אף אחד לא במערכת יחסי כוחות לא פרופורציונלית לא מעיז לעשות משהו. ולכן העובדה שהשחקן החזק לא נאלץ להפעיל את הכוח שלו איננה עדות לכך שהוא לא חזק, איננה עדות לכך שהוא לא ממשטר מראש את כל המערכת. והשאלה, אני חושב, אני רוצה גם לומר, השאלה איננה מי בעד זכויות אדם. בסדר, ברור, מחפשים להגן על זכויות אדם, אבל בדרך כלל השאלה היא מהו האיזון. תמיד, תמיד, תמיד אני נמצא בסיטואציה שבה מצד אחד יש פגיעה, בהרבה מאוד מקרים יש פגיעה בזכויות אדם, כשאני משלם שקל למס ערך מוסף על מסטיק שקניתי, אז פגעו לי בזכות קניין, ויש כמובן פגיעות בזכויות אדם גם קשות יותר, אבל תמיד השאלה מה עומד מול מה. והשאלה העקרונית היא, מי בסופו של דבר צריך לקבל את זכות המילה האחרונה במחלוקת הערכית הזו. לא מי קובע את החוק, אלא מי קובע את החוקה, את הפרמטר העקרוני. ופה התשובה שלי, אם אנחנו דמוקרטיה ואנחנו לא מאמינים בשלטון של המלך הפילוסוף, שהוא חכם יותר ומוסרי יותר מאשר הציבור הנבער, אז בסופו של דבר הזכות צריכה להיות אצל נבחרי הציבור, ועובדה היא שכל המדינות מכירות בכך, כל המדינות מכירות בכך, שמי שקובע את החוקה עצמה זה לא בית משפט, אלא נבחרי הציבור. זה לא אומר שלא צריך להיות איזשהו פינג פונג ביניהם. ההתגברות, מה שהיא נותנת, היא נותנת מודל דיאלוגי. מה המודל הדיאלוגי הזה נותן? ואני מתחבר פה לדברים של חברי חסן ג'בארין. בסופו של דבר, מה שיקרה בסיטואציה של התגברות, זה שהמונף דגל שבא ואומר למחוקק, שים לב לערכים החוקתיים. אם אתה תצפצף עליהם, אתה תחטוף. אתה תחטוף פסק דין של בית משפט. אתה זה שצריך לתת דין וחשבון לציבור במדינת ישראל, לעולם. אתה לא תמהר לעבור על הערכים הללו אם אתה לא משוכנע בכך שאתה יודע להצדיק את מה שעשית. במקרים שבהם המחוקק מתפתה לעשות איזה פוילישטיק, הוא יעצור. הוא יעצר כנראה מראש לפני החקיקה. אם הוא לא יעצור לפני החקיקה, הוא כנראה יעצור אחרי החקיקה ולא יתגבר. באילו מצבים הוא יפעיל את ההתגברות? במצבים שהוא בא ואומר, תקשיבו, אני יכול להסתכל בעיניים של הציבור, בעיניים של העולם, ולבוא ולומר, שמעתי את מה שבית המשפט אומר ואני עדיין חושב אחרת. אני חושב שהאירוע של המסתננים הוא אירוע כזה. החשש שבית המשפט, שהמחוקק יפעיל התגברות בצורה סיטונית ביותר, הוא חשש מופרך. מאוד קל לנו לדמיין את הכנסת שלום ככנסת מופרעת. דווקא במערכת היחסים בין בית המשפט לכנסת, אני רואה ריסון, ובעיניי ריסון מופרז. איפה אני רואה את זה? מהעובדה ש-25 שנה יש לנו תלונות בכנסת, כולל במילים קשות ולא ראויות, על בית המשפט ועל המהפכה החוקתית. ועד היום, מ-94, לא ראינו שום צעד של הכנסת לתיקון העניין. זאת אומרת, הכנסת שלנו הרי יכולה לתקן את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו ולבטל אותו ברוב של 2-1. אז מאיפה החשש הזה שאם נרשה לה להתגבר ב-61, אז היא תפעיל את ההתגברות כל יום? לחוק הלאום יהיה קשה להספיק להתייחס, אבל אני רק רוצה לבוא ולומר, חוק הלאום בעיניי הוא אירוע נפרד מהאירוע של התגברות. התגברות זה שאלת מערכת היחסים בין הרשויות. חוק הלאום עוסק בשאלה
מהי מגילת הערכים של מדינת ישראל. ובמגילת הערכים של מדינת ישראל יש מקום חשוב מאוד לערכי היסוד שכבר מעוגנים היום. אני חושב, אני הייתי מעדיף להגן אותם בצורה מפורטת בחוקה מלאה. והאופן שבו בית המשפט לקח לידיו את החוקה הוא אופן לא נכון ולא ראוי. אבל בכל אופן, בסיטואציה שבה אנחנו חיים, שכבר בית המשפט בא והפך את חוקי היסוד לחוקה, אז יש לנו את, את הכנף עם המטען של הזכויות הליברליות. ובית המשפט מגן גם על שוויון, הגנה חוקתית, כולנו מכירים את זה. מנגד יש לנו את השאלה, מה קורה עם, עם הערכים של ישראל כמדינת לאום? האם הרכיב הזה זכאי להגנה חוקתית, כפי שלמשל ידע לתת הגרנה בפסק דין ירדור, אני מיד מסיים, הגרנת בפסק דין ירדור ידע למשל, ואני לא רוצה לתת כי אין זמן, לבוא ולומר מדובר בערך יסוד כשהיינו בעידן של חוקה מטריאלית, אם עברנו לעידן של חוקה פורמלית, ואנחנו קוראים לחוקי היסוד חוקה, למרות שזה לא היה צריך להיות בתהליך כזה, אז צריך להשלים את זה ולשים גם את הכנף השנייה על השולחן.